היי, שלום, זה אלי. אני רוצה לדבר היום על התקנה של אפליקציות ממקור חיצוני על מכשיר אנדרואיד. לצורך העניין, מדובר באנדרואיד היברידי, שמאפשר גם צפייה בעידן פלוס, אבל ההתקנה וההסבר עצמו מדבר על כל סוגי הסטרימרים שמבוססי מערכת הפעלה אנדרואיד. מדובר בהתקנה שהיא לא מתוך החנות של גוגל. הסיבה שאני רוצה להתקין מחוץ לחנות של גוגל, כי יש הרבה אפליקציות שאין אותן בחנות של גוגל, יש הרבה גרסאות לאפליקציות שאין אותן בחנות של גוגל, יש מכשירי אנדרואיד עם גרסאות אנדרואיד נמוכים או גבוהים, ולא תמיד האפליקציה שנמצאת בגוגל היא מספיק טובה. יש גם אפליקציות טובות שגוגל החליטו לא להעלות אותן לחנות שלהם מסיבותיהם שלהם, אבל על ידי התקנה חיצונית אנחנו נוכל לעשות את זה בקלות. מאוד חשוב לדעת מאיפה אנחנו מתקינים, זאת אומרת המקורות החיצוניים הם לפעמים כל מיני אתרים מפוקפקים, אז מאוד חשוב שזה יהיה אתר אמין, הרבה אנשים הורידו, אם זה אתרים כמו אצלנו באתר, אם אנחנו נפרסם, או אצלנו בפייסבוק, אז זה דברים שאנחנו כבר בדקנו אותם, ואפשר להתקין ממקור לא ידוע. על מנת למצוא קובץ שאתם מעוניינים להתקין על האנדרואיד ולא נמצא בחנות, אז למעשה אני מחפש על פי הסיומת של אותו קובץ. נניח במקרה הזה היום אנחנו נתקין את נטפליקס, אז אני אגש לגוגל, אני ארשום בגוגל נטפליקס, רווח APK או APK נטפליקס, וימצא לי כל מיני גרסאות. אני אוריד את הגרסאות ממקורות, מאתרים ידועים ומוכרים, ואחרי שיש לי כמה קבצים שאני ארצה לבדוק אותם, אני אוריד אותם לתוך הדיסק און קי, ואת הדיסק און קי אני אכניס פנימה לתוך מכשיר האנדרואיד שלי, וככה אני אוכל לעבור על גרסה שהכי מתאימה לי. אני מדבר הפעם על נטפליקס לדוגמה, אבל אין מניעה שההסבר הזה יהיה על כל גרסה אחרת של אפליקציה שאתם רוצים לבדוק, או אפליקציות שאתם רוצים להתקין ואין אותם בחנות של הסטור. מאוד חשוב לדעת שהיום האנדרואיד מגיע כאשר הוא מוגבל מבחינת התקנה ממקור חיצוני, מבחינה הגדרתית. זאת אומרת, אני צריך לגשת להבטחה, ובהבטחה לתת הוראה להתקין מ-unknown source, ממקורות לא ידועים, ללא שינוי בהגדרה הזו, הוא לא ייתן לי להתקין ממקור לא ידוע. פה במכשיר עצמו אני כבר ביצעתי את זה, אבל זה לא מסובך. כל גרסת אנדרואיד זה דרך הבטחה ועוד איזושהי תת-תיקייה. פשוט צריך קצת לשחק עם זה עד שאתה מוצא את זה ל-unknown source ואתה מוסיף את זה. לפעמים באופן אוטומטי כשאתה רוצה להתקין זה קורה. בואו נתקדם פה להתקנה של נטפליקס. מכיוון שיש כבר על המכשיר הזה נטפליקס, אז לפני שאני מתקין גרסה אחרת של נטפליקס, רצוי מאוד שאני אסיר את הגרסה הקודמת. לכן מה שקורה, אני נכנס להגדרות, לסטינג, אוקיי. ואחרי שנכנסתי לסטינג, לא נכנסתי לסטינג, אחרי שאני נכנס וברח לי שנייה. אוקיי. אחרי שאני נכנס לסטינג, יש לי אפליקציות, ואני אכנס לאפליקציות שהורדו. אני אחפש את הנטפליקס, הנה הוא כאן. זו גרסה שאני רוצה למחוק אותה, אני אסמן אותה. עכשיו שימו לב, אם זו גרסה שהשתמשתם בה, אז היא צברה נתונים וקבצים שמורים. מאוד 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 מומלץ לנקות את הנתונים ולנקות את הקבצים השמורים, ורק אחר כך להסיר את ההתקנה. כי אחרת, למרות שהסרתי את
אפליקציה עצמה, לפעמים נשארים כל מיני קבצים שהאפליקציה שמרה, שמתמזגים עם האפליקציה החדשה, ואז זה יכול לגרום לכל מיני תקלות. אז מה שעושים זה ניקוי נתונים וניקוי של קבצים שמורים. אני לא השתמשתי באפליקציה הזאת, אז אני כבר יכול מיד להסיר אותה, ואני לוחץ אישור. שוב אישור, והוא מסיר את ההתקנה. אחרי שהוא יסיר את האפליקציה, אני יכול להתקין את הגרסה שלי. יש את ה-APK install של גוגל, זה מובנה בתוך המכשיר. יש גם בסטור של גוגל כל מיני APK install שאפשר להתקין. כל מכשיר יש לו את האפליקציה התקנה ממקורות לא חיצוניים, ממקורות חיצוניים, סליחה. אני אלחץ. Local disk זה המקומי, ואני בוחר USB, שזה הדיסק און קי שאני הכנסתי למכשיר. הוא מחפש את כל ה-APK, הוא מצא את כל ה-APK, לדוגמה, התקנתי פה כל מיני גרסאות, אחד של קודי, כל מיני גרסאות של נטפליקס, יוטיוב. אני יכול להוריד מהאינטרנט הרבה גרסאות של כל מיני אפליקציות שאני מעוניין בהן. כרגע אני מעוניין רק להתקין את הגרסה האחרת של נטפליקס, אז אני בוחר את הגרסה הזאת לצורך הדוגמה. עובר על האישורים ומבצע את ההתקנה. זה הכל. ברגע שהוא יסיים לבצע את ההתקנה, זה יופיע אצלכם על המכשיר, ואז אתם תוכלו להיכנס, לראות אם זו הגרסה שמתאימה לכם. אם זו גרסה שפחות מעניינת אתכם, לא מה שחיפשתם, פשוט למחוק אותה ולהתקין גרסה אחרת. זה הכל. אם יהיו שאלות, אנחנו באתר הפייסבוק שלנו, ערוץ היוטיוב, אני ממליץ לכם להצטרף. אני מתכוון לעשות הרבה סרטונים מעניינים. אני מתכוון גם לעשות הרבה סרטונים מעניינים על פי הבקשות שלכם. אז נתראה בסרטון הבא. תודה ולהתראות.